ערב טוב לכם מהאולם באשקלון, קריית גת, בערכת כאן את הפועל לירושלים. טאקל, מספר 25, מנקו שומר עליו עכשיו, טישמן, יוני ניר, שחקן טוב, בהחלט טוב, הנה הולך פנימה, וזה סל מאוד מאוד יחידי לקילינס וורף. הדבר הכי אגב שמנסה להעיר כאן את קריית גת זה הקרוס, כי קהל אין, הקהל שאתם שומעים זה הקהל של ירושלים. הנה הולנד. שלושה ראשונה במשחק היא של רולנד לשוויון 13. 8 לפישר ברבע הזה, רבע ראשון. שוב נקודה לירושלים. עם סל ועבירה לקילינגס וורף. ההגנה של ירושלים לא מאורגנת, אין תקשורת ואין, אתה יודע, חוקים ברורים. אחת לקריית גת, אלפרין עם הכדור. חפש נקודות ראשונות. הנה איבוד כדור. עוד פעם אחד הלכת. זה יהיה קל לקריית גת. שוב, הקריית גת עושה הרבה סלים גלית. עכשיו וסימס אל טאקר. מנקו מנסה לשמור. הנה טאקר הולך חזק כפנימה. קיבלתם את קילינגס וורף בבית תבוא עכשיו. 35-33 קריית גת בית רולים הכדור. בשלשה של דאגלס, השנייה שלו במשחק. ברטימור לשלוש. כדור חוזר בידיים של דילייני. שוב קריית גת רצה, שוב קילינגס וורף, וזה שוב אסיסט גדול של דילייני לקילינגס וורף. צריך לזרוק. זורק בזמן, עושה את הנקודות, קילינגס וורף. הוא מבסוט כי גם הוא לא האמין שזה ייכנס. וירושלים, אתה יודע, קריית גת משחקים תרגיל, ירושלים מראה פה חצי לחץ על כל המגרש. בכל מקרה יש לה עוד שתי עבירות לתת. ומשאירים את הקלעי הכי טוב פנוי. נונו, נונו, דאגלס. אין התקפה בכלל. הנה ליאור אליהו. ארבע לליאור אליהו, אנחנו ב-49. דווקא ירושלים. קריית גת אלטית שומר. שניים יוצאים, שמע, שפו גדול להגנה שלהם, שפו גדול. סל ועבירה. שפו גדול למשחק ההגנה של קריית גת. פרנקו מבקש להפעיל הרבה יותר בפיק אנד רול את אליהו ואת דנקן. הנה עוד שלוש, תראה, מול אחד, לא יורדים. שלושה מול אחד, תסתכל. פשוט לא יורדים, זה מביש. תסתכל, דונקה סמית לא עבר אליהו, לא ירדו. אבל מה זה שווה 17 כשהמשחק הוא 59-43 לקריית גת. ירושלים באזורית מצ'אפ. וואו, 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 וואו. טישמן עם השלשה הזאת, הרבה זמן לשחק כאן. הנה רולנד, אל גפני, תראו את השמירה. אלפרין לשלוש. סל שדה ראשון של אלפרין, שלשה של הפועל ירושלים, זה חריג במשחק. ליאור אליהו. הולך פנימה ליאור אליהו, ועושה את הנקודות כמו שהוא יודע לעשות, 64-52. כלומר, טישמן. לקבל ריבאון התקפה. כן, טישמן עם הקרדיט למהלך הזה. מנקו עומד להיכנס. השחקן הקילינגס וורף הזה. שהולך אז הולך. טאקר, אל אלטית. הנה דאגלס. שמע, הוא שוטר הבחור הזה. מה אתה רוצה? הוא התחמם בארבע שלשות פנויות שקלה את כל הארבע שלשות. אז עכשיו גם זריקה כזאת נכנסת. ליאו מגיב מהר מן הצד השני, נשאר 18. קריית גת עם 48 נקודות באזור הצבע. אליהו. עוד שלושה של גפני. טוב, ירושלים מקזזת, רוצה שם את טאקר. נשמר טוב שם, דונטה סמית שומר עליו. אבל שוב, קילינגס וורף מצליח להציל כדור חוזר ב... התקפה, הנה טישמן, וואלה וואלה, קילינגס וורף עם אסיסט גדול ובכלל פעולה גדולה. טישמן עם הכדור עכשיו, קצת יותר מדקה לשחק כאן. ירושלים אפילו לא מנסה יותר, קריית גת ניצחה את המשחק. אל תיכנס, חשבתי שהוא ייתן לטפירו לשחק את ה-10 שניות האחרונות. הנה טאקר. חובר את השלשה הזאת. תסיים את המשחק הזה, את הערב הכל כך מביך הזה של הפועל ירושלים, 101-78 לקריית גת, על אלופת המדינה הפועל ירושלים, אלופת המדינה הפועל ירושלים, בערב בלתי נשכח.